קורא יוטיוב, כן, אני בסרטון חדש היום יש פתיחת תיבות. אז בוא נתחיל פרי טסט, שני פרי טסט וגולדן צ'סט, ואולי אני גם משחק קרבות. יואו! למה זה כזה חרא? למה הם לא מביאים פינס? משהו טוב. לפחות לא. כן, אני מקווה שהם יתנו. עכשיו טוב. טונים זה משחק, אני כבר המון זמן שיחקתי, אז כמעט הפעם חשבתי. מה זה? אני שם לי את זה, אבל לא ששי. אנחנו כבר... מה זה? אף אחד לא משחק היום. יופי מאוד. אני מצטער שאני מדבר בדרך כלל בקרבות. אני מתעסק יותר במשחק, לא בדיבורים. טוב, עכשיו אני אדבר. שכחתי מה שמתי לב, אני חשבתי שאני נעשה סרטון, שכחתי מה הסרטון. אמרתי, הזכרתי לי בסרטון, אני ילד, אני נו. אז כן שיהיה. אז בואו נראה. אז פה אני אשים, אתם כבר רואים מה שאני לוחץ עליהם, פרינס לא קוראים וויץ', כן, ולא פרינס. נכון, צדק. והפרינס והוויץ' יוצאים, אני מגלה שעשיתי טעות עם הוויץ'. הייתי שם אותה שם, אבל למזלי יש לי ארוז, שאני רואה אותם ופיו, פיו, פיו, יש. לא פגעתי טוב, כי התייחסתי לפריסם עם הפיוד. חזק זה היה פריסם. שם. יש מוח כפול, סתם. רציתי לו 2. אפשר לו 2, מי מלא, איך עשיתי את הדבר, את הפרקול המדהים הזה.
אז הנה, כן, אני שם פה את הפקה הקטנה, אני עוד פעם שוכח להם לדבר, סליחה. אם אתם אוהבים שאני ככה בשקט ובזה, אז אין בעיה, אתם יכולים לרשום לי בתגובות, יו. נו, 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 טורטרניק. יש! איזה ניצחון יפה. 3. 30 זה בסדר, אנחנו כבר עולים ארנה, מה זה? כמה זמן שאני עולה לעלות ארנה, כי אני הולך לעלות היום ארנה, אולי אני חושב שכן, היום אני מנסה לעלות ארנה. מה? אין לי 50 שקל, אומייגאד. אני צריך לתרום. אני לא יודע. אז מגלנת, אבל אני יותר מצב שאני נשאר פה. יצאתי. רגע, אני יותר... כולם פה חוץ ממנו, רמות הם חלשות, מה יש להם פה? אחים. ניכנס לפוקימון גו נרשום. אוקיי, מון גו. פוקימון גו. חדש שיהיה. איטיק. איטיק חבר שלי. או שזה לא הוא. או שיהיה. הכנסתי. אני לא בור. יפה, אנחנו הולכים לנצח. עכשיו, לא שלמה. לא להיות ארנה. יש לנו עוד 100 פרסים אם אנחנו נצחים פוסטיו. בוא ננסה פריז ופקה. בוא נראה אם זה עובד עליו. קודם כל נשים על זה, אולי גם נוסיף לו את ה... אבל שיהיה. בהצלחה, אלץ. ובואו נתחיל. אז פקה והפריז, בואו ננסה את זה בארנה כזאת. בארנה האחת זה יכול להיות זה דקל. ונצח עם כזה פוש. אז בואו נשחק. אותה, יש. יו. הוא לא כמו הדפוקים ששמים לי סתם, לא שמים על זה כלום. שני שחקנים כאלה. בטח. אני לא מאמין. אני חשבתי שאני אתחרה מול ילד חלש. לא יודע לשחק. פשוט זה מה שאני מקבל. ילד כזה חזק. כמעט מנצח אותי, שאם ציפיתי לדבר כזה. עכשיו נשים להם. זה עבוד עליו, אבל לא, זה לא עבוד עליו. נראה לך. אם הזה והזה עבד, יש לי רעיון. זה סוף סוף זה יקרה. יש ענק יצא. מתקפה. אז תאכלו קש. כי ענק הוא גם חזק. הנה, זרוק עליו. נו, אז אתה זורק. הם כבר נהרגו. עוד מכה. יש! מה? יש! מכה פריז? מה? זה משחק פריז, ספונה, איך הוא משחק ככה? מי אמר שזה חוקי לשים דבר כזה ככה? איזה משחק רמיים. איך שהוא משחק, לא יודע לשחק. לא רוצה. יש! מוסקטיר חרה. אבל זה משחק חרה, לא רוצה את זה. לא קורה לי.
יואו, אני לא מאמין שזה פעם ראשונה שזה קורה, אבל המשחק הזה נהיה פתאום חרא. הוא לא יודע לשחק. תקלוך הוא שם לי, מה הוא שם לי? מעניין לי. טוב שהזכרתם באמצע שאני משחק. להגיד לי, למה דווקא שבאמצע? טוב, יאללה, עזבו. נשחק עוד משחק בקלין החרא הזה. כנס כבר. תקע. זה הזכן שהוא שם שמר על המשחק. חזר אחר, הוא מגלה שכבר ראיתי לו בניין. יש! להבתי, כן? והפקה הקטנה הולכת להסתכל פני עלילה. פוש שהולך להיות פה. כי הוא לא משחק, מן. כן, הוא לא משחק, זה יהיה טוב. ווט פרינס. נפתחתי. אוקיי. יכול פה מיתיקה? לא, אין סתם. עכשיו רק זכיתי ב5 שקל. מה זה משחק הזה? טוב, אני מקווה שכן. זה קושת. אז כן, מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב, אהבתם, יאללה. אז כן, מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב אם אהבתם. יאללה. אני הולך לשלוט. טוב, לא משנה. יאללה ביי. ביי.